אוקיי, שלום. אני רוצה להראות לכם אתר מאוד נחמד שאפשר לחפש רכיבים. מחפשים פה רכיב ואפשר לקבל את הפונטפרינט שלו. אוקיי, אז אני מחפש, נגיד אני מחפש את הרכיב הזה. אוקיי, הוא מראה לי פה, יש כל מיני סוגים. אני לוקח פה דאטה, את הפונטפרינט, ואני רואה פה הוא מראה לי את הפונטפרינט. יש כל מיני, אם אני יורד, אז הוא יכול להגיד לי כל מיני אפשרויות. פה יש אפשרות אחת. אוקיי, אז אני מוריד לאלטיום את הרכיב. עכשיו, הוא מוריד אותו בפורמט של פיקאד, אבל אנחנו נראה פשוט, מאוד פשוט לקחת את הקובץ הזה ולהפוך אותו לאלטיום. אוקיי, אז אני עכשיו אלך לאלטיום, ואז ככה אני חוזר עוד פעם, אז אני פשוט הולך לפייל import wizard. אוקיי, מחפש, אני הולך לפיקה design and library, ובראשון הוא מראה לי את ה-import פיקה design, זאת אומרת את ה-library. אוקיי, בעצם זה השני, צריך לעשות עונת, הנה זה ה-library. עד, אני הולך להורדות, הנה זה מה שהורדתי עכשיו, זה פעמיים, משנה, זה קובץ כזה LIA. אוקיי, הנה הוא מופיע, אמר לו next, עוד פעם next, עד שהוא יפתח לי אותו על המסך. אוקיי, כשאני הולך לפרויקט, הנה אני רואה את הרכיב שלי פה, הוא מכניס אותו כאילו כספרייה, בשם בספרייה, אבל אפשר לפתוח אותו, והנה, הוא אמיר לי אותו לאלטיום, אפשר לבדוק, אז אני רואה שיש פה את כל הפינים, מ-1 עד 10, מפה עד 20, הוא עשה את הסילק, אפשר אחר כך לשנות, כן, זה לא מושלם, אבל זה כבר יותר מהר מה של לבנות אותו מחדש, ולהוסיף, ברור, להוסיף את התלת מבד אחר כך. זהו, זה מה שרציתי להראות לכם. תודה ולהתראות.